הטוויטר של הרב לייטמן. בעזרת המאור המחזיר למוטב, אני כל הזמן מחזק את החלק המתוקן על חשבון החלק המקולקל. וכל זאת בתנאי שאני קשור לסביבה הנכונה, המאפשרת לי להתקדם. ניתן לגלות את הבורא אך ורק בתנאי שהאדם בעצמו ישתנה ויהפוך לדומה לו. תחליף חלק מהאגו שלך להשפעה, ובחלק ההפוך הזה תרגיש את פעולות הבורא. איננו מחליפים מטרה אחת בשנייה, אלא הן בעצמן מולידות זו את זו. אהבת הבריות מולידה אהבה לבורא, והאהבה לבורא מחייבת לאהוב את הבריות. הן מתחלפות בכל מדרגה, עד שנפסיק להבחין בין הנברא לבורא, והכל יהפוך לאחד שלם. ככל שהאדם גדול יותר, כך האגואיזם שלו גדול יותר. על אף האכזבה, עלינו לעזור זה לזה ושוב לעלות. לא לחשוב על חוסר הצלחות האישיות, אלא על איך לעורר את לב החברים. ואז לא יהיו בעיות. אם אני דואג לחולי של החברים, אני שוכח על המחלה שלי. הבורא עומד על גבול העולם הרוחני, ועלינו לשכנע אותו שיכניס אותנו. הוא אינו האויב שלנו, אלא רק מתעקש על התנאי של איחוד, אחדות ועזרה הדדית. עלינו כל הזמן להשקיע מאמצים רק כלפי תנאי זה, תוך חתירה למענה. עלינו להכות ללא הפסקה בנקודה אחת.